בזרמת ארנסט המינגווי תרגם את זה יפה אהרון אמיר אז עוד מעט הוא יצחק אותה למיטה הרחבה שלו והוא אחד העצובים בעיר הוא כבר איבד שלושה בנים אז הוא עובד כאיש ביון וזה מלחמת העולם הכי שנייה יושב בבר שבהוונה לא חולם שהוא יפגוש בכאן את זאת שכבר שנים ההן שנייה חופשה של ארבעה ימים סונה זקנה שאותה איתו רוצה סיפור ושיכניס בו אהבה הוא מספר לה על הונג קונג וכל הסיניות שלו פתאום נכנסת היא מדי צבא נפלו איש על צברי שי בדרנית של חיילים אבל הלילה היא שלו אם הוא רוצה הייתה אשתו הראשונה והם עכשיו נוסעים אליו אני עכשיו אל השמירה יוצא למרביץ בהיר את כל העיר ההר הים גזרת המגננה מצלצל הטלפון מודיעים שכנראה חוליית אויב אחד הסתננה הלוך חזור עם המשקפת שנמשכת לירח כמו הים אך שום תנועה אינה נראית ולך לך שרים לי במצד הפזמונים הייתי טס לא רק הולך מכאן כעת אולי מחר אני יוצא סוף סוף הביתה לחופשה אני נצמד אל המשקפת לא לחשוב באוהל מחכים לי אור וטפלחי תפוח וסיגריה וסיפור חזק וטוב חוץ מכוכב אחד קטן שהתחזה נצנוץ חשוד תזמונים עברו בסך בלי שום דבר ועוד מבט אל הירח על העיר ועל הים אז חבר בא ואומר זמן חבר תפוח עוד ארבע חמש סיגריות כי פתאום נתקע לי כאן השיר אבל עכשיו הוא יצחק אותה למיטה הרחבה שלו והוא אחד העצובים בעיר לילה שקט עבר על כוחותינו וסואל some nice Jewish girl back home nice Jewish boy go home Laila Shaket over al kochoteinu betzidon